והיום כאמור בספר הגדול עמוד 77 כוחה של ברכה אז קודם כל הרווחתם אנחנו יושבים פה היום ואני מספר לכם סיפור שכמעט נכנס לספר ברגע האחרון בעריכה הוא יצא חשבתי שאומנם הוא סיפור חזק אבל הוא יכביד על הפרק הזה ועל הספר, ויש הרבה פעמים שיקולי עריכה, שכשכותבים ספר אז אה, יש לך המון רעיונות מעולים, אבל לפעמים צריך לדעת לחתוך אותם. ולפעמים אה, הסוד של העריכה ושל הגבורה, זה שלפעמים כשאתה חותך דברים, אז האיכות הכללית משתפרת. אז אה, חתכתי סיפור שהיה בתחילת הפרק על הברכה, בעמוד 77, ואתם... אה, מוזמנים לשמוע אותו. אני אסבר אותו קצת בקצרה, אבל את עיקרי הדברים. אחד הילדים שלנו, כשאשתי הייתה בהיריון, היה לה, אני חושב שיש וירוס שנקרא מונו, זה היה בפעם הראשונה, ועוד מלא מלא פרטים שהרופאה אמרה לה שהם מביאים לזה שהסיכוי שהוא ייוולד בצורה תקינה מאוד מאוד נמוך, חס ושלום שהיא חולה, חס ושלום שהיא יפטר בגיל שלוש הוא יחרש לפי דעתה ועוד כל מיני דברים, והיא ניסתה לשכנע אותנו אה, לסיים את ההריון, כמו שהיא קראה לזה, או כמו שאני שאלתי אותה בתמימות ופשטות, להרוג את התינוק, היא זכאי במין עיניים כאלה של אוף, נו, מה הוא רוצה? בכל אופן לא התייאשנו. והיה איזה צדיק אחד שהכרתי אותו, ובאתי לבקש ממנו שיתפעל עלינו. עכשיו, זה, אני לא אומר כרגע מה השם שלו, תכף תבינו למה, כי זה לא כל כך משנה מבחינה מסוימת. בבקש ממנו שיתפעל עלינו, אמרתי לו הרב, אתה יכול להתפעל עלינו? לילד הזה, התינוק הזה. אז הוא אמר לי, אתה לפני ייאוש או אחרי ייאוש? הוא אמר לפני ייאוש, אני לא מיואש. כשבאתי לבקש ממך, תתפלא עליו. אז הוא אומר, אם אתה לפני יהיו, אז אתה תתפלא עליו. אמרתי לו, אני? איך אני עליו? מאיפה? אתה תתפלא עליו, זה עוד יכול לעזור, אני, אבל מה זה יעזור שאני עליו? אני עליו גם, זה לא שאני לא עליו, אבל... כער הברכה של צדיקים, ושל תלמידי חכמים, ושהם מקובלים. אז הוא אמר לי, לכל יהודי יש צדיק בלב. ואם אתה תצעק זעקת הלב מכל הלב ותגזור כמו צדיקים גדולים, תגזור שהשם יתברך יוליד אותו בריא, אז הוא יוולד בריא, אתה תראה. אמרתי לו, טוב, אני, איך אני... אז הוא אומר לי, זה לא צריך להיות צעקה בקול רם, דווקא זה יכול להיות צעקה בתוך הלב, צעקת הלב, צעקה חזקה. טוב, ניצתתי ממנו. הלכתי, באמת, כשנסעתי באוטו, עצרתי בשום מקום, וכאילו היה איזה מין צעקה כזאת שאומרת. זה לא היה, זה, זה היה כאילו בקטע של, זהו, הכל בסדר, הוא, ריבונו הוא, של עולם, עכשיו הוא, הוא בריא, והוא יוצא בריא. ו... <coughs> כמו שהרבה פעמים כל מיני צדיקים מברכים מישהו, אז כאילו אנחנו, אני בירכתי את עצמנו, בזכות אותו צדיק, אבל... אז כשהגעתי הביתה, אשתי הסתכלה עליי, והיא נרגעה. היא רק הסתכלה עליי וכבר נרגעה. אחרי כמה זמן אני צריכה ללכת לאיזושהי בדיקה, באמת לבדוק מה המצב של התינוק. היה שם איזה רופא דתי, הוא הסתכל באולטרסאונד של ה... הוא אומר, אני לא מבין מה קורה פה. הוא אומר, הכל נראה בסדר, כאילו כל מה שהרופאה אמרה, אני לא רואה את כל הדברים האלה, אני לא... אמור היה להיות בצקות בכבד, ובצקות במוח, וכאילו כל מיני דברים נוראים. הכל נקי, ברוך השם. תראו, ברוך השם? הוא נולד. הוא ילד מדהים, מדהים, מדהים. ממש. כל הילדים, אני אוהב את כל הילדים שלנו, כן, אבל הוא ילד שכאילו, כל פעם אמרתי לאשתי, אולי אני הולך להביא אותו לרופאה שתפגוש אותו. אז כאן אנחנו מתחילים את הפרק שנקרא כוחה של ברכה. להבין איזו עוצמה יש בדיבור שלנו. שבן אדם רגיל, טוב, מי מברך? מברכים כל מיני צדיקים גדולים, הם מברכים. לדעת שאתם יכולים לברך. יש לכם את הכוח של הברכה. אבל לזכור מה זה ברכה, זה הברכה. מילה הברכה, הברכה זה שלוקחים גפן, מכניסים אותה לתוך האדמה, ואז היא גדלה ומתרבה. זה נקרא הברכה. תוקעים את הגפן, מכפופים אותה לתוך האדמה, ואז היא יוצאת. אותו דבר גם הברכה. הברכה צריכה להיות מחוברת למעלה. אותו צדיק שמברך, זה לא שיש לו... כוחות משל עצמו. הוא לא מברך בכוח הפרטי שלו. אז אם הוא היה עושה את זה היה יכול להיגמר להכוח. הוא מברך על ידי ביטול לאינסוף המשכה של אינסוף בתוך העולם. אז למשל בן אדם אה, אוכל לחם, כן? הוא מברך על הלחם, נכון? הוא מברך, מה זה הברכה הזאתי? הוא מזכיר את השם ברוך בתוך הסיפור הזה. בתוך העולם הגשמי, הוא מזכיר את האינסוף. כוח הברכה זה להמשיך מאינסוף לתוך העולם. והברכה היא אינסופית, כי היא לא מגיעה כאמור מהכוח שלי. היא אמורה רק מזה שאני מברך ומזכיר את הקדוש ברוך הוא בתוך כל מיני דברים בתוך החיים. ואז אני ממשיך את, את, את הדבר הזה לתוך העולם שלנו. איך, יכול, איך אפשר לדעת, אתם יכולים לשאול את עצמכם, מאוד יפה מה שקרה לכם עם, ה, עם הזה, עם הצדיק הזה, אולי זה היה, אולי זה היה צירוף מקרים, אולי, זה היה, אולי אחרי שהלכת הצדיק בסתר, בירך אותו, וזה מה שעבד, גם יכול להיות או לא. איך אתה יודע שבן אדם יכול לברך? איך אתה יודע, רן, אתם יכולים לשאול את עצמכם, שכל אחד ואחת מאיתנו יש לו כוח של ברכה. אולי צריך להיות בן מאוד מאוד מיוחד כדי לברך. התשובה לזה מופיעה, גם בעמוד 78 בספר, וגם המקור של זה שהבאתי אותו בספר, זה גמרא, מסכת ברכות, בגמרא מסכת ברכות, דף זין, עמוד א', וכך כתוב שם, אני מביא פה בספר. מסופר ביושב רבי ישמעאל שהשם יתברך, ויש שמסבירים את זה, שמלאך קדוש ביקש ממנו שיברך אותו. תחשבו, הקדוש ברוך הוא, או אחד מהמלאכים, בא מבקש את רבי ישמעאל, שיברך אותו. אומרת הגמרא שמשם לומדים שאפילו ברכת הדיוט, הדיוט זה לא, לא חס ושלום אידיוט, הדיוט הכוונה היא בן אדם רגיל. משם לומדים שברכת הדיוט, ברכה של בן אדם רגיל, לא תהיה קלה בעיניך. זאת אומרת, הדבר הזה, הברכה הזאת היא, היא דבר, כשבן אדם מברך אותך, אל תגיד, טוב, זה סתם בן אדם פשוט. לא. כל בן אדם שמברך אותך זה דבר חשוב מאוד. ושאתה מברך אנשים אחרים וכדומה. אני מביא פה עוד גם, שמוסבר בפנימיות בספר עמק המלך, שמה שביקש השם יתברך, את רבי ישמעאל שיברך, הוא כדי לעורר, יש מושג בקבלה שגם מים נוקבין. זאת אומרת, כשיש התעוררות מלמטה, אז יכול להישפע שפע מלמעלה. והקדוש ברוך הוא לברר, רצה להשפיע לו שפע, אז הוא רוצה שהוא יברך, שהוא ידבר, שהוא יגיד משהו שמחבר, מעורר את השפע העליון, שיכול לרדת אליו למטה. אתה צריך להז... להבין כמה זה גדול לברך אנשים. אתם לא צריכים להפוך לבבות עם כאלה, כל מיני גלימות מיוחדות ו... ולאסוף כספים, איזה. זה לא הכוונה. אבל למה לא לברך? למה להוסיף ברכה בעולם? כל ברכה שאתם מברכים, בין אם אתם מברכים את האוכל, בין אם אתם מברכים את הילדים שלכם, בין אם אתם מברכים את החברים שלכם, אתם מברכים את עצמכם, מברכים את העסק, מברכים את הלקוחות, מברכים את החיילים. כל ברכה ממשיכה משהו לתוך העולם. תבין איזה כוח יש לברכה. אז זה כוח שהוא, זה חינם. כמה נלך לברך מישהו? כלום. השם מברך אותך. זהו, מספיק. לא צריך אה, ברכות של שבוע. מישהו עוזר לכם משהו, תודה רבה, השם, שישם יברך אותך. שיזכה להצליח. כל כך, זה יכול להיות שגור לכם על הפה. הרבה פעמים אנחנו לא רגילים לזה, אז, אז זה כאילו מין התרגלות כזאת, אבל ברגע שמתחילים להתרגל, זה פשוט מאוד. לא צריך להיות כלום בשביל לברך. כי המקור של הברכה הוא לא אני. אני בסך הכל מתחבר עם הצינור, כמו אינסטלטור רוחני, בסך מתחבר למקור הברכה. שהשם יברך אותך. אז קודם כל, שהשם יברך את כולנו, שהשם יברך את כל עם ישראל, שהשם יברך את כל מי ששומע את הדברים, שהשם יברך גם יברך את כל מי שלא שומע את הדברים. ראיתם? זה לא היה קשה לעשות את זה. אז תתאמנו, בסדר? תתאמנו בבית בברכה, לברך את עצמכם, לברך חברים, את הילדים, את השכנים. למה לא? אז יש פה... אה, יש פה נקודה להתבוננות, יש פה תרגיל בסוף הפרק, בדף 79, אני אקריא לכם אותו. נקודה להתבוננות. נסו לחשוב על שלושה חברים, או קרובי משפחה שלכם. ברחו אותם מכל הלב, בנקודה מסוימת, כן? במשהו מסוים בחיים שלהם. לא חייבים לברך אותם בקול בפניהם. אתם לא חייבים ללכת אליהם עכשיו ולברך אותם. אתם יכולים לברך אותם אפילו מהבית שלכם. רק תשתדלו לעשות את זה בקול. תברכו בקול. כמובן, אם אתם מרגישים בנוח, ברחו אותם בטלפון, או פנים אל פנים. עשה תרגיל לברך שלושה אנשים. טוב להודות. הפרק הבא הוא טוב להודות, עמוד 80 בספר הגדול. אז קודם כל עם ישראל נקרא יהודים. יהודים על שם מה זה? מה זה יהודים? על שם יהודה, כן? הבן של יעקב ולאה. לאה אמו, קראה לו יהודה והיא נימקה את זה גם. היא אמרה ככה: הפעם אודה את השם. יהודה מלשון הודיה. אז השם שלו זה הודיה, ובאמת יש אחר כך, יש אחר כך עניין עם תמר, מה תמר, שהודה שם, הודה, גם זה, המילה להודות, זה גם אה, אה, כמו שאומרים, I thank you, כאילו, אני מודה לך, וגם להודות מצד אה, מה שנקרא באנגלית, I admit, אני מודה בדבר, אני מודה שהיא לא בסדר, כן? אני מודה, כי אני רוצה לעשות תשובה, אני רוצה לתקן, אני רוצה לנקות. אז יש גם בחינה בשני הדברים האלה, על המילה הודיה. אומר ספר ייטב פנים, עוד למד, בהלל והודאה מתקן כוח הדיבור. כשכמה שאתה מהלל ומודה, כך אתה מתקן את הדיבור שלך. האדמו"ר מבויאן, זצ"ל, הביא את הפסוק הפעם מודה את השם. כן, זה מה שאמרנו על... על על יהודה, שאמרה לאה עימנו עליה שלום, ודברי רש"י אותו הפסוק. רש"י שם כותב, שנטלתי יותר מחלקי. מה הכוונה, מה ההודיה שאמרה לאה על זה שהיא נטלה יותר מחלקה? כשאדם מקבל יותר מחלקו, זה עניין ההודיה. זה לא חייב להיות כמותי, זה עניין של הרגשה. כשאתה הולך עכשיו ואתה מזמין אוכל במסעדה, והמצב מביא לך את האוכל. ואתה ואת מרגיש שקיבלת, אתה כאילו שילמת, קיבלת משהו, אז אתה אומר, טוב, תודה. אבל אם אתה הזמנת עכשיו משהו ואתה מקבל איזה מנה פי עשר יותר טובה ממה שציפית לקבל, אז מה קורה לך? נוצרת לך הודיה מאוד טובה בלב. אז ככל שבן אדם מבין מה שאמרתי קודם, שכל החיים שלנו זה חסד חינם של השם יתברך, שאנחנו לא מגב, מגיע לנו שום דבר, הכל אנחנו מקבלים, לא בגלל שאנחנו מסכנים, הכל אנחנו מקבלים, כמה, כמה טוב אנחנו מקבלים בחיים. שבעצם כל דבר קטן שאני מקבל, אני יכול להסתכל עליו בתור שהיו חייבים לי את זה, או להסתכל בתור שזכיתי לקבל יותר ממה שמגיע לי. ככל שאני מסתכל על זה ואומר, אני מקבל עכשיו יותר ממה שמגיע לי, זה מעורר בתוכי הודיה. אז שווה לנו, לא? שווה לראות בכל דבר יותר. ועוד אפשר לראות את זה, שכמה שאתה מודה יותר, אז ככה נותנים לך יותר. לא בתור קומבינה. בתור, תחשבו למי אתם רוצים לתת יותר. תחשבו שיש לכם איזה חבר או חברה שאתם נותנים להם מתנה, ואומרים לך תודה. וחבר או חברה שאתם נותנים להם מתנה ואומרים לך, וואי, מה זה השתמשתי, הסיר הזה שקנית לי, אני כבר כל סעודת שבת, אני מכין עם זה ואני נזכר ואני מודה על זה. למי יותר בא לכם לתת מתנה, עוד מתנה? לשני, שהוא מודה לכם הרבה, והוא שמח בזה, אתם מרגישים שמח. זה באופן טבעי גורם לכם רצון לתת לו יותר. תחשבו כמה שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על כל דבר שהוא נותן לנו, זה כביכול מעורר, או לא כביכול, בשמיים עוד רצון להשפיע לנו עוד ועוד טוב. זה מעגל כזה של תודה והשפעה, תודה והשפעה. אני מביא פה בקונטרס החסד כותב רבי אליהו דסלר, מחבר מכתב מאליהו, הוא כותב כזה דבר. עולם אידיאלי הוא עולם שבו כולם נותנים. כל אחד נותן לשני, אף אחד הוא לא בחיית מקבל. שואל הרב דסלר, אם כולם נותנים, אז הרי תמיד אם בן אדם אחד נותן לשני, השני הוא נהיה מקבל, אז איך יכול להיות שכולם נותנים? אומר הרב דסלר דבר מדהים, הוא אומר שהכרת הטוב, הכרת תודה לבן אדם השני, הודיה לבן אדם השני, היא, היא, היא הנתינה הכי גדולה שיכולה להיות. כשאתה נותן לי משהו, ואני אומר לך, וואי, תודה רבה שנתת לי את זה, אז אתה נתת לי את החפץ, אבל אני נתתי לך את התודה שלי. ואומר הרב דסלר, התודה הזאת היא דבר מאוד מאוד גדול. וכך אנחנו הופכים להיות עולם מושלם, עולם אוטופי, שכולם נותנים בו. כמה קל ליישם את זה כבר היום כשאנחנו זוכרים את זה. אז גם פה יש תרגיל. נסו להקדיש כמה דקות לחשוב על מה אתם יכולים להודות. דברים קטנים או גדולים. העיקר לראות על מה אתם יכולים להודות בפשטות, בלי להסתבך לחשוב על זה יותר מדי. והפרק השלישי להיום לקרא, רק לבקש. אז פה זו נקודה מאוד מאוד עמוקה, שהיא בעצם נקודה שהיא מסבירה את העומק של כוח הדיבור. בעצם יש לנו שלושה דברים, יש לנו מחשבה, דיבור ומעשה. כבר דיברנו על זה קצת. המחשבה היא משהו שאני יכול לחשוב אותו, וזה נכון שגם המחשבה משפיעה על המציאות, אבל היא לא משפיעה פיזית מעשית על הבן אדם שני עכשיו. אם אני רוצה שהבן אדם שני יביא לי כוס תה, ואני חושב את זה, רוב האנשים, אלא אם כן יש להם איזושהי תפיסה אלחושית, הם לא ידעו להביא לי תה. הם יחכו שאני אגיד להם משהו, או יסמן להם משהו. לעומת זאת, המעשה, כשאני עושה משהו בכוח הפיזי של הידיים שלי, אז בדרך כלל, מה שאני מנסה לעשות, זה מה שיקרה. אני הולך לכיור, אני רואה שם כוס, אני רוצה אותה, אני מרים אותה, שוטף אותה אם היא לא נקייה, משתמש בה. או פותח את הארון, מוציא משם כוס. אבל ברגע שאני מבקש ממישהו משהו, למשל, אני אבקש ממישהו להביא לי כוס תה. הוא לא חייב לעשות את זה. הוא יכול לבחור לא לעשות את זה. נכון שאני אתאכזב מזה, נכון שזה יהיה לי אולי קשה, אבל אני לא יכול להכריח אותו. אני יכול לבקש ממנו. והרבה פעמים אנחנו שוכחים את זה. אנחנו חושבים שברגע שאמרתי למישהו משהו זהו, הוא חייב כבר לבצע את זה. אני רוצה לאמץ בחיים שלי מקום רך יותר, מקום מקשיב יותר, מקום אה, אה, מכבד יותר, מקום שמבקש. אני רוצה להשתמש בכוח הדיבור כדי לטפח את נקודת הבקשה. לא להיות נוקשה. להיות רך. להיות, ללמוד להיות מבקש, מתפלל, מתגעגע. זה דבר שרבי נחמן דיבר עליו המון. כמו שאני מתפלל לקדוש ברוך הוא, אז אני כאילו מתפלל לקדוש ברוך הוא דרך הבן אדם השני. אני לא מתפלל חס ושלום לבן אדם השני, אבל אני להביא איכות של תפילה לתוך התקשורת הבן אדם השני. לא איכות של בוס או מלך רשע כזה שמכריח אותו מה לעשות. אני רוצה להביא איכות של תפילה פנימה לתקשורת שלנו. אני רוצה לספר לכם סיפור פה. יש לי איזה חבר שהוא שהוסיג בהפקת אירועים והוא סיפר שהיה לו קשה. כל פעם שהפיק אירוע הוא היה צריך לפרט לעובדים מה עושים. ואז הוא גילה שיותר קל לו פשוט לפקד עליהם, להגיד להם זה מה שעושים, זה, אתה, עושה את זה, אתה עושה את זה, אתה עושה את זה, אתה עושה את זה, וזהו. ואז הוא שמע באיזה שיעור שהעם ישראל הם לא עבדי עבדים אלא עבדי אשר יתברך, כן? דבר ידוע, עבדי הזמן, עבדי עבד, עבדים הם, רבי יהודה הלוי. עבד השם, רק הוא חופשי. עם ישראל, הם לא עבדים. עם ישראל, הם עבדי השם. בדיוק, בדיוק לא עבדנו את זה בדף יומי. בגמרא כתוב ששכיר יום, פועל, ששכרתם אותו לעבודה של יום, ובאמצע היום הוא מחליט שהוא לא רוצה לעבוד, אז הוא יכול להפסיק לעבוד. כן, צריך לראות, הוא צריך למצוא לכם אולי פועל אחר, יש כל מיני דינים בזה. הגמרא שואלת למה? אז היא אומרת, הגמרא אומרת, כי עם ישראל הם עבדי השם, הם לא עבדי עבדים. כל יהודי הוא חופשי. אל תחשוב שזה שהוא עובד אצלך, הוא עבד שלך. אז הבן אדם הזה שמע את, ה... את השיעור הזה, ואז הוא אמר, כל פעם כשיש לו הפקה, הוא יושב עם העובדים. מסביר להם בדיוק מה הרעיון הכללי, ומה הם אמורים לעשות כל אחד מהם. איך כל אחד משתלב בתוכנית. כמובן, הם מסכימים, כי הם הרי, אמרנו, הם לא עבדים. נו, שאלתי אותו, וזה עת לך את העבודה? הוא הודה שהתהליך אורך זמן, הוא לוקח יותר זמן להסביר להם. אבל זה עולם אחר לגמרי. עכשיו העובדים רתומים לעשייה, וזה משנה את העבודה, וכמובן את התוצאות לטובה. אז פה, שת... פה התרגיל של הפרק הזה, זה האם אני דורש בקפדנות או מבקש? כשאני מדבר עם אנשים אחרים, כשאני מדבר עם ילדים, עם אשתי, עם חבר שלי, עם העובד שלי, האם אני בא בדרישות בכוחנות? או שיש לי איכות בלב של בקשה. האם אני רגיש לבן אדם השני ולעצמי, או שיש פה רק נוקשות? איך החיים היו נראים אילו הייתי מבקש ולא דורש? אז זה אה, תרגיל מומלץ לכל אחד ואחד מכם של התבוננות בחיים שלנו. עד כמה אני מאפשר, שואל, נותן מרחב, נותן מקום, מבין שיש פה איכות של תפילה. ועד כמה אני בא בנוקשות, בא בציווי, בא בהכרחה. אז דיברנו היום על כוחה של ברכה, דיברנו היום על טוב להודות, ודיברנו היום על רק לבקש, על העניין שאני רוצה להעביר את התדר ה... שלי, מתדר של ציווי, של דרישה נוקשה, לתדר של בקשה. אני רוצה לאפשר לכם עכשיו לפתוח את המיקרופון למי שרוצה. רגע. אוקיי. מי שרוצה מוזמן לפתוח מצלמה, מוזמן לפתוח מיקרופון. מוזמנים לשאול, לשתף, להעיר באלף, להעיר בעין. לגבי מה שהתחלנו לדבר עליו היום, דיברנו על ההודיה. דיברנו על הברכה ודיברנו על הנושא של, טוב לבק... של לבקש, רק לבקש. ועכשיו גם חיים, אני יכול להגיד לך ערב טוב. שלום. שלום עליכם. ברוך השם, היום הצלחתי להשתתף ולא לא, לא, לא רק לראות את ההקלטה. אשריך, כיף לראות אותך. כיף שאתה פה. תודה. יש לך איזה שאלות או הערות על מה שדיברנו היום? הרבה פעמים אנחנו נמצאים באיזשהו מצב ש... עולה לנו איזושהי מחשבה לא טובה לגבי מישהו. כן. כמו זה, זה ההפך לדון להיקף זכות. הציווי שלנו זה לדון אנשים להיקף זכות, אבל הרבה פעמים אנחנו רגילים לעשות ההפך. ממש... על החסרונות של החקרים, או מה שקראנו שופטים, או רגילים לשפוט אחרים. אז זה, איך אתה חושב שזה מתחבר, את שני הדברים האלה, של, ה... של הברכה, של, ה... של ה... להבין את היכולת שלנו לברך את האנשים, ואת הציווי הזה של לדון מרכב זכות? איך... איך אתה חושב שהדברים האלה מתחברים? יש לי התלבטות מאוד קשה, חיים. אתה יודע למה? מה? לא, לא, למה? כי יש, יש כזה אומרים, מרצים אומרים שיש שאלה טובה ושאלה מצוינת. שאלה טובה זה ש... שאלה טובה, לא יודע. שאלה מצוינת זה ש... השקף הבא. הפרק הבא שרציתי ללמוד איתכם בשבוע הבא, זה הפרק הזה. אה, רואים את זה הפוך. אתה מצליח להפוך את זה? נקודה טובה. רואים, רואים טוב, רואים טוב. אה, רק אצלי רואים הפוך? נקודה טובה. בדיוק מה שהתחלת לדבר עליו. אז אני מתלבט מה לעשות. או שהיום ניגע בפרק הזה של נקודה טובה, או שנחכה איתך לשבוע, לשבוע הבא, אה, לעוד שבועיים. אז אני אגיד לך מה, יש לי שיטה, יש לי שיטה להכריע את זה. אם יהיו עוד אנשים שרוצים לשאול שאלות על מה שהיום, אז נענה, נענה להם קודם על זה. ואם לא יהיו אנשים שאישרו שאלות על היום, אז אנחנו פשוט נצלול לתוך הנקודה הטובה. בסדר? יופי. אז יש עוד שאלות בינתיים לגבי מה שדיברנו היום, דיברנו על ברכה, דיברנו על הודיה ודיברנו על לבקש. כן, יש לי שאלה. <laughs> כן, שלום, כן. ברוך השם. ערב <laughs> <שם>. טוב לשניכם. ערב טוב, ערב טוב. ברגע ש... זה כן קשור קצת למשהו שחיים אמר, ברגע שעומד מולך בן אדם... מישהו קרוב, מישהו רחוק, זה לא משנה, ואתה רואה שהוא הוא באמת עושה משהו שאתה... בוא נגיד שבמתכונת הישנה הייתי שופטת באיזשהו אופן, אז היום, היום יש הרבה יותר חמלה והבנה, ובאמת רצון לברך את הבן אדם הזה דווקא בשביל, בשביל לעזור לו. עכשיו, לא, אתה אומר שהכי טוב זה לברך את ה... גם בספר שהכי טוב לברך את הבן אדם בפנים, אבל לא תמיד... באמת השאלה היא, אה, אה, לא תמיד בן אדם מוכן לקבל את זה, כי הוא כאילו הוא, הוא קצת אה, בדעה אחרת. אה, השאלה אם זה לא באמת הוא מוכן, או שלא באמת אנחנו בשלים מספיק בשביל לעשות את זה. קודם yeah, כל, את צודקת, יכול להיות גם וגם. יכול להיות פעמים שבו אם אני אברך אותו זה יצא, הברכה היא תראה כמו קללה, כאילו מה הכוונה? כאילו, הוא, הוא יגיד לי, נגיד שהוא אנטי, לא יודע מה, ואני אגיד לו, שהשם יברר אותך בעזרת השם, וש... ואז הוא, הוא ירגיש התנגדות אליי. Yeah. כן, הייתי באיזה, <laughs> הייתי באיזשהו מקום של צנחנים בתחילת המלחמה, עשיתי להם איזשהו שיעור, ואחר כך הכנתי להם קפה וזה, והיו שם חיילים דתיים וחיילים שכאילו נראו מאוד לא. ואז אחד מהחיילים האלה, אז, כאילו הם עזרו לי בכל מיני דברים, החיילים האלה שלו, ולא שמתי לב, אני אומר להם אוטומטית, שהשם מברך אתכם, והם מסתכלים עליי בתמיהה כזאת, כאילו הם לא מבינים מה, מה רציתי, לא, לא, לא התכוונתי לעשות את זה. כאילו כן התכוונתי להגיד להם את זה, אבל לא חשבתי על זה שהם לא... אז באמת זה עניין של רגישות, לראות אה, אה, מי עומד מולי ואיך הוא יקבל את זה. זה אחד. שתיים, זה גם עניין שלנו הרבה פעמים, של להתגבר על המקום הזה, שלא נעים לי, של מה יחשבו עליי. אז יגידו שאני דוס שמברך, נו מה, מה היא כבר יקרה לי מזה? עכשיו, אני לא אומר למישהו לדחוק אותו את עצמו ולעשות את זה אם הוא לא מרגיש מוכן לזה. הוא יכול לברך בשקט לעצמו, את הבן אדם, כמו לשבת ברח. ואם הוא מרגיש פתוח עם זה, הוא מרגיש בנוח עם זה, הוא מרגיש בכיף עם זה, אז שיעשה את זה בקול רם. זה עונה לך? כן. אחלה. כן. יופי, תודה. שמחה, ערב טוב. עוד מישהו עם שאלה או תשובה או הערה? באלף או בעין? טוב חיים נראה לי הרווחת. אז דף שמונה, עמוד שמונה ושבע. הפרק נקרא נקודה טובה. הפרק מתחיל בזה שאני כותב פה להאיר באלף במקום להאיר בעין. זאת אחת העבודות הגדולות שלנו בחיים. איך להאיר, כן, באלף, איך להאיר לאנשים אחרים את החיים, איך להאיר לנו את החיים. אז אחת הדרכים הטובות להוסיף אור בחיים שלנו ובחיים של אחרים, על ידי הנקודה הטובה, הזמרה, כתבתי את זה בספר סוד בנקודה טובה, יש הרבה שיעורים על הזמרה, להסתכל על הטוב של האדם השני. ופה בספר שלנו, אני רוצה לא רק לראות את הטוב של השני, אני רוצה לדבר את הטוב. זה החידוש פה. אני לא רק רואה את הטוב, לראות את הטוב זה הזמרה. זה עבודה, סליחה, זו עבודה אחת, שנקראת הזמרה, לראות את הטוב, ראה את הטוב. פה אני מדבר על משהו אחר. פה אני מדבר על לדבר את הטוב. כשאני רואה עכשיו את הבן אדם השני, והוא עכשיו, אנחנו, יהיה לנו גם פרק על מחמאה מדויקת, כרגע זו לא בדיוק המחמאה, אני רואה פה נקודות טובות, אני יכול לדבר, נגיד, אני אתן לך דוגמה חיים. אנירגיש שעכשיו אתה באיזה סטארט-אפ חדש של AI, ויש שם איזה מישהו שהוא מאוד טוב במשהו מסוים. אז, ו, ויש לו כל מיני בעיות אחרות, כן? אז על מה אני שם את הדגש עכשיו? על הבעיות שלו, או על הנקודות שהוא טוב בהן? אז לפי הנקודה הטובה, אני רוצה לשים את הדגש על מה טוב בו. אני רוצה לבוא ולהגיד את הטוב הזה. וואי, בואנה. בוריס, כל הכבוד. הסתכלתי על הקוד שכתבת אתמול, זה פנומנלי. ולא על זה שהוא לוקח את החלב שאיבדת, כל פעם מביא, אתה מביא חלב לעבודה, וכל פעם בוריס לוקח את החלב ושותה את זה, ועוד מכין אנשים אחרים. ובסוף אתה אומר לו, מה עם החלב? ואז הוא אומר לך, אה, אתה רוצה גם? ואתה כאילו בקטע שזה החלב שלי. <laughs> כן? שזה האוטומט שלנו. והדיבור על נקודה הטובה נותן לה נוכחות בחיים. יש הרבה אנשים שאני מכיר, אני מבין את זה פה בספר, שהם נראים מאוד מוצלחים בתחום שלהם. ואז אף אחד כבר לא אומר להם איזה מדהימים אתם, כל הכבוד לכם, איזה יופי. למה? כי זה כבר בן אדם מפורסם, בן אדם שבטח יש לו אלפי מעריצים. אבל אני אגלה לכם סוד, מהרבה אנשים שאני מכיר, שהם מאוד מאוד מצליחים, ויש להם המון המון uh, מעריצים כאלה ואחרים, או, או לקוחות, או... ולפעמים אתה בא אליו בתור חבר, ואתה אומר לו, וואלה, אהבתי את השיר הזה, אהבתי את הציור הזה, אהבתי את המשפט הזה, אהבתי את הספר הזה. והוא שמח בזה, למרות שהספר מכר בעשרות אלפי עותקים, או לא יודע כמה, מאות אלפי עותקים אולי. כי אתה חבר שלו, ואיכפת לו ממך. אז לא להתקמצן בזה. אתה רואה טוב אצל אדם שני? תגיד את הטוב הזה. אז אנחנו יכולים לראות את הטוב בשני, ואנחנו יכולים לדבר אותו. והברכה שדיברנו קודם, זה גם קשור לזה. כי הברכה זה המשכה, זה הברכה לתוך החיים, זה הוספה של טוב בתוך החיים שלנו. ועוד דבר שקשור לנקודה טובה, עצם זה שאני מחזק את הבן אדם השני, משפיע גם על הלב שלי, חוזר אליי גם, זה דבר חשוב. הרבה פעמים אנשים מפחדים שאם אני עכשיו אחזק את הבן אדם השני, אז זה כאילו יוריד אותי, זה מין טעות כזאת שקורית בזוגיות הרבה פעמים. שמישהו אומר, אם אני אחזק את הבן או בת זוג שלי, אז זה ילמיד אותי כאילו במקום פחות טוב, זה כאילו מה שהאגו אומר לנו. אבל זה לא האמת, האמת היא הפוכה. ככל שאתה מגדיל ומחזק את הבן השני, בסוף זה יחזור אליך אלפי אמונים לטובה. תעשו בדיקה. וגם, לפעמים בן אדם אומר... איך אני, איך אני עכשיו יראה בו טוב, איך אני אעריך את הטוב שלו? אני מרוך כזה. אז תדעו לכם שהרבה פעמים כשאתם תחזקו את הבן אדם שלי, תעריכו אותו, תוסיפו טוב, זה גם יחזור אליכם, גם יאיר לכם, ויוציא אתכם מהמצב המרוך הזה. רגע, מה אורל כתבה פה? כשאנחנו נותנים, אנחנו מקבלים יותר. אז בעצם החידוש, מה שאתה אומר, שאפילו גם יצאו דיבור טוב, זה גורם לך, לך להרגיש טוב יותר נכון. הדיבור הטוב הוא נתינה לגמרי. וככל שאני נותן בדיבור הטוב, זה גורם לי להרגיש יותר טוב. זה מוסיף לי הרבה הרבה יותר טוב בחיים שלי. לגמרי. ואם אני רואה, וזה בסוף הפרק אני מביא פה, דבר מאוד מאוד חשוב, שאם אני רואה טוב בשני, ואני מפרגן לו על זה, ואני אומר את זה, לא לחכות שהוא, יחזור, שהוא יחזיר לכם את זה. שזה טעות שקורית הרבה פעמים. חיים, אתה מה זה מדהים בזה וזה? וחיים הלך עכשיו למשהו. לא לחכות. שהבן אדם השני יחזיר לי את האור הזה. לסמוח בזה שאני זכיתי להגיד לא. לסמוח בזה שאני זכיתי להעיר לו, להוסיף לו לא טוב אחרים. להוסיף לו, להוסיף לה. וסוף הפרק יש פה נקודה, נקודה להתבוננות, כתרגיל. נסו לראות איך אתם מכניסים את הנקודה הטובה לתוך החיים שלכם באופן מעשי. לדיור לכם שמעתי המון רעיונות כבר, אני מביא את זה פה. קופסה של נקודות טובות שקו, עם ילדים. כל אחד שרואה באיזה ילד אחר, עם נקודה טובה, הוא יכול לכתוב את זה בפנים. ואז ב בשבת, בערב שבת, הם יושבים על זה ומקריאים את הנקודות הטובות שכולם עשו כל השבוע. כל מיני רשימות של נקודות טובות בבן או בת הזוג, בילדים. או למצוא רק נקודה אחת טובה ולדבר עליה בשולחן. זה עבודת חיים, אבל גם עבודה שמשנה את החיים. אז בסדר, אז מה הנקודה הטובה שלכם היום? אז להוציא, למצוא את הנקודות הטובות ולהעיר אותם בבן אדם השני.